ואלה המשפטים אשר טסים לפניהם. מה באה הפרשה ללמד? בין אדם לחברו. לאחר מעמד הר סיני בפרשת יתרו, היינו מצפים שנעבור לבניין המשכן. הנה משה עולה להר סיני, עתיד לרדת עם הלוחות, צריכים מקום לשים את הלוחות, צריכים ארון. צריכים משכן איפה לשים את הארון, נמשיך בקודש, בתוכה החותכת, לא. אחרי שיורדים מהאופוריה הענקית של ממ"ד הר סיני, שכולנו חווים אותו מחדש בכל שבת שקוראים את פרשת יתרו, והרמב״ם כותב באגרת, תחנכו את בניכם על האירוע הגדול הזה של מתן תורה. יסוד יסוד עם ישראל, עשרת הדיברות. עוברת התורה אשר למשפטים באדם לחברו. להבין שהצד החברתי הוא הכי חשוב. העבירות שבאדם לחברו הן הרבה יותר חמורות מבאדם למקום. על כל העבירות הכי הכי חמורות באדם למקום יום הכיפורים יכפר. עבירות שבאדם לחברו אין יום הכיפורים לכפר, אין. וזה ברמה הפרטית. במישור החברתי, המדיני, הלאומי, זה עוד יותר קשה. עלינו למנוע ריקבון חברתי בטרם שהוא מתחיל. כי כשהוא מתחיל זה כבר הרבה יותר קשה. ומכאן תשובה לשאלה מאוד קשה. התורה מתחילה, כי תקנה עבד עברי שש שנים יעבוד בשביעית יצא לחופשי. <laughs> מתי זה קרה? עבד עברי. מי זה עבד עברי? אדם שמוכר את עצמו, או אם מוכרים אותו בית דין. אדם מוכר את עצמו הומלס. מי הולך בוכר את עצמו לעבד? הומלס, אין לו איפה לגור. יש לו אישה, יש לו ילדים, אין לו מה לתת להם אוכל. מי קונה עבד עברי? אדם צדיק וחסיד. כי לימדו חז"ל כל הקונה עבד עברי, כי קונה אדון לעצמו. בטוב לא עמך, אם אתה אוכל כל יום עוף, אתה חייב לו כל יום עוף. אם אתה אוכל כל יום סטייק, אתה צריך לתת לו כל יום סטייק. אם לך יש מיזוג אוויר בחדר, אתה צריך לתת שגם לא יהיה בחדר כך. עד כדי כך הביאו התוספות, מסכת קידושין, תלמוד ירושלמי, אם יש קר אחד בבית, קר אחד, תצטט לעבד ולא לך. כי רבים ישאלו מה זה עבדות, נכנס לנו בראש שזה דבר פסול, זה נכון, אבל כאן מדובר על עזרה הכי גדולה לבן אדם, ואפשר לתת לעבודה קשה. כותב לא תרדה בו בפרך. <coughs> או אופציה או, <tis> שנייה, מכרו בדין. אדם שנתפס בגניבה ואין לו לשלם, אין לו כסף לשלם. הוא גנב כי הוא מסכן, הוא חסר אמצעים. הוא לא גנב מרצדס, גנב דברים מינימליים, גם זה אין לו מה לשלם. נמכר בגנבתו, בגנבתו ולא בחובו. אם אדם לקח הלוואה, אין לו מה לשלם, לא מוכרים אותו. הוא הגיע למצב פלילי, הוא כבר עבריין. מה עושים אותו? לא נאריך עכשיו, מי שרוצה יש הרצאה שלמה לנושא הזה. איך לפי התורה? מטפלים בעבריין, אבל קצר, אנחנו לא זורקים לבית סוהר, התרבות היחידה, החוק האוניברסלי היחידי שאין בו בית סוהר בכלל זה היהדות, ולא תחשבו שלא היה בתי ספר, צוהר. היו בתי סוהר, איפה יוסף הושלך לבית סוהר? ביהדות אין. בית סוהר זה הדבר הגרוע ביותר בחברה. אני קורא לזה בית ספר לעבריינים. זה הבית סוהר הראשון. יש בית סוהר לנוער וכדומה. ואם זה מתקדם זה מגיע עד השכלה גבוהה. כל איש של... לבתי כלא יש סיווג. איפה פושעים קטנים, גדולים, חמורים, שם זה כבר דוקטורט לפשע. כשהעבריינים הוותיקים המסוכנים, הם מלמדים את האחרים את הפשעים. אין מצב כזה. אז מה עושים איתו? נותנים אותו לבן אדם צדיק, בעל חסד, שמחנך אותו. תדעו לכם, לעבריינים, והייתה תקופה שנתתי לעשות הרצאות ברמלה ובכל הבתי כלא. איש ארגון כזה. אין להם נקיפות מצפון. אין להם. על שום גניבה, על שום שוט. הם פיתחו להם תזה, כולם גונבים. עם צווארון לבן, צווארון שחור, צווארון כחול, עזוב את הצווארון. אז הוא מרגיש טוב, אני כמו כולם. אין להם אמון בחברה. את רוב האנשים מסביון או מרחביה או כשירים לא תופסים כי יש להם חברים במשטרה, חברים בפרקליטות, ככה, הוא בנוי על אי אמון. כשלוקח אותו הביתה, בן אדם ישן, טוב, איש חסד, אוהב אדם, אוהב ישראל, מנהג איתו בצורה מעל ומעבר, לא פחות מבן, קצת יותר. הוא מתחיל לקבל אמון. הוא מתחיל לראות שאפשר להיות אדם עשיר גם בלי גנבות. אני אומר לכם דברים שאני שומעתי. שאלתי אותו, הוא רושה, אין לך נקיפת מצפון? אמרתי לו, תגיד לי, הבן אדם הזה יש לו מרצדס, או אני יודע, יש כאלה פורשה יותר יקרים, מכונית. אם אני אעבוד כל החיים, אני יכול לקנות את זה. בוא תעשה חשבון, אני אעבוד כל החיים. כמה אני אחסוך עוד אלף שקל, אני אי פעם אוכל לקנות. איך הוא קנה? סימן שהוא גנב. פתאום הוא ראה, הנה, אני נמצא בבית של אדם עשיר, הוא מתנהג איתי יפה, באהבה ובחיבה, והוא עשיר. זאת אומרת, אפשר להתעשר גם בתחקי יושר, אמת וצדק, כל מה שם. זהו חינוך מחדש. זהו חינוך מחדש. לא כמו, כמו שאמר אותו גנרל, שצריך לחנך את הציונות הדתית. צריך לחנך את כל החברה. תראו לי היום בן אדם אחד שמוכן להכניס כזה הומלס אצלו הביתה. תראו לי. והשלב הבא, אומרת התורה, קשיב קור איש את ביתו לאמה. ביתו ילדה קטנה, עד גיל 12, גיל 12 היא כבר מגיעה לבגרות. אך כולם הזדעזעו, מה? ילדה קטנה, היא כבר אמה. היא כבר שפחה טיפשים, המארצות אתם. חסרי דעת ותבונה. מה אתם רוצים? אין לו כסף, מי מוכר את ביתו? אדם שמתגלגל ברחוב. אין לו בית, אין לו פרנסה. מה אתם רוצים, שיתווך לנערת רחוב? שהיא תמות בלי טיפול רפואי? מי קונה ימה? גם אותה אסור להעביד. עבודות כלילות, לחנך אותה, לבנות אותה. מתוך תקווה, אולי גם תתחתן עם הבת של הבעל הבית. אם רע בן יעדנה, יעדנה, אבדה להם אחר למשול בה, אם לבנו יעדנה, כי משפט הבנות יעשה לה. קיצור, אולי אותו איש נכבד, ישר, צדיק, הוא יטפל בה, יעזור לה, מה שנקרא, ישקם אותה, יבנה אותה. זאת המטרה. כלומר, התורה באה ומראה ישר אחרי הר סיני, העיקר תבדוק עכשיו את המסכנים, את דקה ושפל רוח אשכון. לחיות לב נתקעים ולחיות נב שפלים, כך אומר הנביא. זאת המטרה של החברה היהודית. יורדים מהר סיני, לא שולחים אותך אצל הבקדסטור לישיבה. שולחים אותך לבדוק אם יש צדק בבית שלך, אם יש עושר בחברה שלך, אם יש אנשים שצריכים עזרה כאן. בזה נבחנת האומה על פני כל אומות אחרות. אומות אחרות שלחו אנשים שיאכלו אותם האריות, גלדיאטורים. ועד היום, לא ידעתי מזה. עד היום בארצות אירופה, אני לא מדבר כבר על מקסיקו, יש מלחמות שברים שמתאספים עשרות אלפים של אנשים ורואים איך בן אדם מתעלל עם שור, דוקר אותו כאן, דוקר אותו שם, עד שזה מה הוא נשמע. התעלילות. אבל למה צריך שברים? בכל הארץ, כולל ישראל. יש קבוצות אגרוף, תחרויות אגרוף. מה מה יושבים אנשים ומתאספים אלפים, עשרות אלפים, לראות איך בן אדם מכניס לשני אגרופים עד שהוא יוכב על הרצפה? בילדות זה אסור. זה גועל נפש. חרפה לצלם אלוקים. אתה מרבה תלמד אדם ואתה מתלמד לפני זה טוב, אתה תכניס לו בראש, בצוואר, וככה. מה, מה, מה אנחנו? תגורם עם מאבקים של קופים או קרנפים. זהו, זה החברה. אז הם יבואו ללמד את הנרבנים חברה, הם בנו, ילמדו אותנו, משרד החינוך, איך לחנך, חנכו את עצמם קודם. כאן התורה מחנכת. אתה התורם אדם מסכן, תעזור לו. אתה התורם בידם ברווין, למה, למה קוראים לו לא עבד? כי האדון יכול להיות שם בבית, אל תהיה לך כל הפרחחים והפושעים שאתה מתחבר איתם. לא! אתה תהיה כאן, בשיקום. בשיקום. כאן אתה לבד, בלי כל הפושעים והפרחחים של בית סוהר. מכל בית סוהר בן אדם יוצא עבריין יותר גדול, יותר מלומד, עם קשרים. שהוא אדם, הוא כאן גנב לבד, ומשתערה עוד איפה הוא יברח? כי כשהוא כבר היה בצוהר, יש לו חבר אחד בדימונה, אחד בהרצליה, אחד בראש פינה, איפה שהוא יברח יש לו חברים. איפה שיש איזה מבצע צריך כמה חבר'ה, לא כל פשע בן אדם, עם מספיק אחד לגנוב. יש שצריך קומבינות, אתה תופס בפינה, אתה משם, אז יש לו כבר שחקני נבחרת, ושחקני מילואים גם. לעומת זאת בתורה זה בדיוק הפוך, לכן לימדו חכמים. פירוד לרשעים, טוב להם וטוב לעולם. חיבור לרשעים, רע להם ורע לעולם. אז אנחנו רואים כאן את המראה חוקים שלנו, חוקי אלוקים, להבדיל מחוקי אנוש. התחלה, המצווה הראשונה אחרי הר סיני. הפרשה הראשונה כל כולה עוסקת במבנה החברתי. ברמה של הפלוס, של החסד. של היושר, של הצדקה ברמה השלילית, מרוצחים עד שודדים וגנבים וכדומה, כולל חוטפי אנשים, גונב איש ומחרו, ונמצא בידו מות יומת, וכדומה, מכה אביו ואימו מות יומת, יש התייחסות לפשעים הכי חמורים ולמעשים הכי כלילים. מייסורי לשון הרע וכחילות וכדומה וכדומה ועד ייסורים הכי חמורים של רצח. התורה לא פוסחה לאף אחד, זה לא נמצא בשום דת. לא בודהיזם, לא נצרות, לא אסלאם. התייחסות פרטנית. השאירו את החוקים לבני אדם באשר הם שם. וכאן התורה, בגלל שאלוקים נתן אותה לנו, בנים אתם לשם אלוקיכם, אז זה כדאי שהוא מחדיר לנו גם את המבנה החוקתי וגם את האתיקה. אתיקה היא תורת המוסר. איך אתה צריך להתנהג בכל מקרה שהוא. ואותם אנשים חכמים בישראל או בכל העולם, שחושבים שהם יותר חכמים, בואו נבדוק מבחן התוצאה. איך החברה שלהם נראית. תראו, זה דבר מוכרח, מה, מה אומר המדע? בואו נשווה א' לב', נבדוק הקפקת לקחים. ככה התקדם כל המדע. ככה התקדמה כל הציביליזציה. יפה. בואו נבדוק אלפי שנים בכל קהילות ישראל, ממערב, מהמגרב, ואחר כך גם באנגליה היו יהודים, ועד מזרח. עד עיראק, או ליד הודו, כבר יהודים, כל הקהילות. היו גנבים או לא? לא. היו רוצחים, בכלל בחיים שמעו על זה. ויש מקומות שיש לנו ספרים, יש לנו ספרים של גרמניה, רשמיים של המשטרות, יום האירועים, הכל זה מדינה מסודרת. אין יהודים שם. בדירו, הקמתם כאן מדינה. אין מקום בבתי הסוהר. עשו חוק מיוחד, שחררו אלפי אסירים. שיש להם רק עוד שנתיים בבית סוהר, קיבלו פנסיה מוקדמת, יצאו בבית סוהר כדי לשאת מקום לשרים חדשים. נו, אז מה זה אומר? איזה מערכת חוק יותר טובה? של התורה שלכם, הנה המבחן, בואו, שימו תוצאות על השולחן. בכל רבדי החברה. מי הכי דפ"רים, הכי מסכנים, הכי אנלפביטים? עד טופ, עד אל מעלה, עד לפרופסורים. הנה עכשיו תעשו קבוצת פרופסורים, קבוצה של דוקטורים, הוציאו ששת אלפים חוות דעת לא נכונות, מזויפות, שאנשים יוכלו לקבל קנאביס, שלא מגיע להם. אם היו עושים את זה רבנים, לא היו זוכרים את זה במאה השנה הבאות? בטח. הנה רב הוציא שיעורים לקבל uh, uh, סמים וככה וככה, מה הייתה החגיגה, שמחת זקנתי. היום, <דיע> זה נשאר איזושהי ידיעה שולית. עצרו אותם, לא, לא סתם עלילות, לא ראשונות, וכדומה. כי כבר אמר אברהם אבינו, אכן יראת אלוקים במקור הזה והרגוני. רק הוא מכיר את הנפש של האדם על כל השלכותיה. את החברה על כל מורכבותה. אז לנו, בגלל שאנחנו הבנים שלו, הוא נתן לנו את השירות שיכתור לנו את החוקים. לגויים הוא ציווה במצוות בנוח, משפטים. תבנו לכם מערכת חוקים ותבנו מערכת עקיפה. משטרה, שופטים, שוטרים וכו', אבל תעשו את זה לבד. אנחנו רואים לאן הם הגיעו. רואים. לכן זה עלינו ללמוד מכאן. עד כמה התורה שמה את הדגש על המבנה האישי של האדם, על החסד הרחבי והיושר אל מול האכזריות והעבריינות והסדיזם שנמצאים בנפשות של הרבה הרבה בני אדם. עד כמה התורה שמה לב על המבנה החברתי. שבו תהיה תשומת לב אמיתית של האנשים, לא של הממסד, של האנשים, לאנשים מסכנים וחלשים. לא משנה הסיבה, לא משנה מי אשם, משנה מה יהיה הלאה. העבר פחות מעניין, קח אותו עכשיו, תתחיל לטפל בו. קח אותה עכשיו, את הילדה המסכנה בת ארבע חמש, תשים אותה בבית אצלך. היא תתחנך עם הבנות שלך, היא תטופל על ידי אשתך ותשים ממנה חזרה ילדה טובה, חזקה, עם ביטחון עצמי וכדומה. ואולי גם היא תתחתן עם הבן שלך, או לפחות עם חוג מכריך, שאתה שייך לעשירונים העליונים. זאת הסתכלות אמיתית. כי התורה חיה עם כולם ובתוך כולם. לא מסתגרת באיזה סביון, או צלעי פיתוח, או אני יודע איזה מקומות כאלה. או צהלה, כדומה. לא. אתם תראו באותו בכנסת עשירים ועניים, חכמים ולא כל כך חכמים. כולם נמצאים. למה? כי אנחנו עם אחד. עם אחד. והסיסמה הזאת שמככבת היום, שהיא אמיתית, יחד לנצח זה יחד אמיתי. לא יחד בזמן מלחמה, שילכו ביחד חס ושלום, חס ושלום להרג או להיפצע, אלא לחיות יחד. לחיות יחד זה להרגיש אחד את השני. כל קבוצה תרגיש את השנייה ותכבד אותה. אדרבה, יהיו חילוקי דעות ככל שיהיו, אבל כבוד הדדי, לכל אחד. אכפתיות. של העשירים אל העניים, של החכמים אל הלא לא כל כך חכמים. זה נקרא נהיה יחד. המבחן הוא לא בזמן מלחמה, כשאת הבדלית וככך חייב לגייס את כולם יחד. אלא בזמן שלום, בכל עונות השנה. יהי רצון שהפרשה הזאת, משפטים, ויתן אשפה בכל אחד ואחד ובכולם גם יחד.